ברשות ידידיי, מוריי ורבותיי, פרשת השבוע, פרשת ויחי, חותמים את חומש בראשית בסייעתא דשמיא. אני רוצה לגשת לקראת סוף הפרשה. כותבת התורה הקדושה, ויראו אחי יוסף כי מת אביהם, ויאמרו לו יסתמנו יוסף, והשב ישיב לנו את כל הרעה אשר גמלנו אותו. ויצבו אל יוסף לאמור, אביך ציווה לפני מותו לאמור, כה תאמרו ליוסף, אנא, שנה פשע אחיך וחטאתם כי רעה גמלוך, ואתה שנה לפשע עבדי אלוקי אביך, ויבק יוסף בדברם אליו. כך כותבת התורה הקדושה, זה מה שהיה לאחר פטירתו של יעקב אבינו. מוריי ורבותיי, כל אחד שקורא, לומד את הפסוקים הללו, שואל את עצמו שאלה מאוד פשוטה. מה עשה יעקב אבינו במשך 17 שנותיו, שנות מגוריו במצרים? את זה התורה הקדושה לא מספרת לנו בכלל. אנחנו לא יודעים מה הוא עשה במשך כל ה-17 שנה. התורה לא כותבת, אתה מתאר לעצמך, נכון? תארים לעצמנו שהוא ישב ולמד, וכך כתוב בדברי חז"ל. אבל התורה לא מספרת מה הוא עשה במשך כל ה-17 שנה. התורה מספרת לנו על היום הראשון שיעקב אבינו ירד למצרים, ועל הממש הסוף של הסוף, בסמוך לפטירתו, על היום או על הימים האחרונים סמוך לפטירתו של יעקב אבינו, את זה התורה הקדושה כן מספרת לנו. נו, אז אתה עובר על הפסוקים שהתורה הקדושה מספרת לנו בסמוך לפטירתו, ואתה מחפש איפה יעקב אבינו ציווה לפני מותו, כה תאמרו ליוסף, אנא שנה פשע אחיך וחטאתם כי רעה גמלוך. איפה יעקב אבינו ציווה את זה? האחים שולחים לומר ליוסף, אביך ציווה לפני מותו. מה יעקב אבינו עשה לפני מותו? זה כתוב במפורש בתורה. ובשום מקום בתורה לא כתוב שיעקב אבינו ציווה לפני מותו, כה תאמרו ליוסף, אנא שנה פשע אחיך וחטאתם כי רעה גמלוך. אז מה פתאום התורה לא כותבת את זה? מה פתאום האחים מוצאים לנכון לומר דבר כזה ליוסף? על השאלה הזאת עומדים חז"ל גם במדרש וגם בגמרא. אומרים חז"ל במדרש, תנא רבי שמעון בן גמליאל אומר, גדול השלום שאף השבטים דיברו דברים בדויים בשביל להטיל שלום בין יוסף לשבטים. הדאו דכתיבה יצבו אל יוסף למור וגומר. והיכן ציווה? איפה יעקב אבינו ציווה דבר כזה? לא מצינו שציווה. יעקב אבינו לא ציווה. אז אם יעקב אבינו לא ציווה, מה פתאום הם אמרו דברים בשם יעקב אבינו שיעקב אבינו לא אמר? אומרים חז"ל, גדול השלום, בשביל לשמור על השלום בתוך המשפחה, הם מצאו לנכון להמציא ולבדות דברים בשמו של יעקב אבינו, כך דברי חז"ל במדרש. הגמרא במסכת יבמות בדף ס"ה, רש"י מציין לדברי הגמרא הזאת, אומרת הגמרא, אמר רבי הילה משום רבי אלעזר ברבי שמעון, מותר לו לאדם לשנות בדבר השלום, שנאמר, אביך ציווה לפני מותו וגומר, כה תאמרו ליוסף, אנא שנה. והרי יעקב אבינו לא ציווה דבר כזה. אומרת הגמרא, מכאן אנחנו לומדים שמותר לשנות מפני השלום. ממשיכה הגמרא ואומרת, רבי נתן אומר, לא רק שמותר לשנות, אלא זה ממש מצווה לשנות. שנאמר, הקדוש ברוך הוא אמר לשמואל הנביא, כאשר הוא ציווה את שמואל הנביא ללכת ולמשוח את דוד המלך להיות מלך, דוד המלך נורא חשש, איך אלך ושמע שאול והרגני, איך אני יכול לעשות דבר כזה? אמר לו הקדוש ברוך הוא, קח בידיך עולות וזבחים, ותגיד לו שאתה הולך להקריב קורבן, תשנה מהאמת, במילים אחרות ממש תשקר, העיקר שלשמור על השלום, אז מכאן לומד רבי נתן בגמרא שזוהי מצווה. מוריי ורבותיי, אז מה פשר הפסוקים האלה, אביך ציווה לפני מותו? אומרים חז"ל, לא, הוא לא ציווה לפני מותו. מה פתאום הם אמרו דבר כזה? כל מה שהם אמרו הם בדו מליבם, וזה רק היה בשביל לשמור על השלום, על השלום בתוך המשפחה. כך דברי חז"ל בגמרא ובמדרש. מוריי ורבותיי, למרות שחז"ל הקדושים כך אומרים, עדיין זה לא מסיר את הקושייה. עדיין זה לא נותן לנו אפשרות
להבין את הפסוקים הללו, משום שהפסוקים הללו קשים מכמה וכמה שאלות נוספות שחכמינו זיכרונם לברכה שואלים. שואל הנציב בספרו העמק דבר, הוא תמוע שהרי יוסף לא זזה ידו מאביו בשעת מותו, ואיך ציווה והוא לא ידע? איך יוסף בכלל היה מוכן לקבל דברים כאלה, משפטים כאלה בשם אבא שלו? מה הם אומרים, אביך ציווה לפני מותו? לא הבנתי, בסמוך לפטירתו, ידו של יוסף לא זזה מידו של יעקב אבינו. יוסף היה יכול להגיד להם, באמת? אבא כך ציווה? לא נכון, לא ציווה. אני הייתי שם, כל הזמן הייתי שם, ואילו היה מצווה, אני הייתי יודע מזה. ומזה שאני לא יודע מזה, זה סימן שהוא לא ציווה. כך שואל הנציב בספרו העמק דבר. לא יודע, מי אמר שכל שבט בנפרד? אני לא יודע, אין לי מושג. אני לא יודע, על כל פנים, בוא נמשיך, נראה עוד כמה שאלות, ונראה שמכל השאלות גם יחד, עולה פה תמונה מאוד מאוד תמוהה. אז כך שואל הנציב בעמק דבר, יוסף היה צריך לדעת שאם אבא שלו ציווה דבר כזה, הוא היה אמור לדעת מזה, בגלל שיוסף היה נוכח שם. שאלה נוספת שואל החתם סופר, אם אבא שלו רצה לצוות, אם יעקב אבינו רצה לצוות, הוא צריך לצוות לאחים להגיד בשמו ליוסף לאחר פטירתו? למה צריך לעשות כזה סיבוב ארוך? יעקב אבינו היה יכול לצוות את יוסף ישירות. הוא לא היה צריך לשלוח את האחים שיגידו לו. אם יעקב אבינו רוצה למסור דבר כזה ליוסף, היה יכול להגיד לו את זה עם מפורש. אומר החתם סופר, דקדקו בזה, דארי פלא בעיני יוסף. מה היא טעמה? לא ציווני, אבי בעצמו. למה הוא היה צריך לשלוח אתכם? עוד רגע, ניגע בהכל בסייעתא דשמיא רבי אלימלך, אנחנו נשתדל לגעת בהכל, ואם לא נספיק לגעת בהכל, אז לאחר מכן אנחנו נראה במה לא הספקנו לגעת. מוריי ורבותיי, שואל פה רבי אלימלך שאלה עצומה, ואת השאלה הזאת שואל הערוך לנר, ואנחנו נחדד את השאלה על ידי מה שהחזל הזה שמצטט פה הרב רבי אלימלך. שואל הערוך לנר, שואל שאלה פשוטה מאוד. מוריי ורבותיי, האחים מגיעים ליוסף ואומרים לו, תקשיב, יעקב אבינו ציווה, אבא שלך ציווה לפני מותו, שאתה תמחל לנו על עניין המחירה. שואל הערוך לנר, תגיד לי, יעקב אבינו יכול היה לצוות דבר כזה? לא, למה? כי בשביל לצוות דבר כזה הוא צריך לדעת מעניין המחירה. אם יעקב אבינו לא יודע בכלל שיוסף נמכר על ידי האחים שלו, הוא לא יכול להגיד ליוסף, תמחל לאחים שלך על המחירה שהם מכרו אותך. הוא לא יודע על המחירה. מוריי ורבותיי, אומר הערוך לנר, תגיד לי, יעקב אבינו ידע על המחירה, כן או לא? אומר הערוך לנר, פשוט וברור שיעקב אבינו בכלל לא ידע מעניין המחירה. מאיפה אנחנו יודעים שהוא לא ידע מעניין המחירה? כותבת התורה הקדושה, ויהי אחרי הדברים האלה, ויאמר ליוסף, הנה אביך חולה, ויקח את שני בניו אמו, את מנשה ואת אפרים. אנחנו נקרא על זה בעזרת השם בפרשה, פרשת ויחי. ויאמר לאביך ליוסף, הנה אביך חולה. שואלים חזל, מה זה ויאמר ליוסף? מישהו היה צריך לומר ליוסף? לא הבנתי, אתמול הגעת לבקר אותו, והוא ישב מסביב לשולחן עם גמרא גדולה פתוחה לפניו. והיום כשבאת לבקר אותו, ראית שהוא שוכב במיטה, בחדר. אז אתה יכול להבין לבד שהוא חולה. מישהו צריך להגיד לך, הנה אביך חולה? אומרים דעת זקנים מבעלי התוספות, משמע שלא היה יוסף רגיל אצל יעקב, כמו שמצינו נמי ויקרא לבנו ליוסף. על מנת להיפגש איתו, יעקב אבינו היה צריך לקרוא לו במפורש, אבל באופן רגיל, יוסף לא היה נמצא אצל אבא שלו במשך כל ה-17 שנה. ולמה? כותבים דעת זקנים מבעלי התוספות, שמעתי מפי הרב רבי שמואל הטעם, לפי שהיה ירא שישאל לו העניין, האח הורד למצרים, ויגיד לו, יאלץ להגיד לו, שמחרו אחיו ויקללם יעקב. אז בשביל שיעקב אבינו לא ישאל אותו על עניין המחירה, כותבים דעת זקנים מבעלי התוספות, דע לך, שיוסף נמנע מלבקר, הוא לא היה נמצא באופן תדיר אצל יעקב אבינו, זה הלשון בדברי הדעת זקנים מבעלי התוספות. בדברי הטור, בפירושו הארוך על התורה, יש לשון קצת יותר חריפה. כותב הטור, ובמדרש שהיה לפני הטור, כמדומני שאין מדרש כזה לפנינו, ובמדרש יש, שמעולם לא נתייחד עמו אחר כך, כדי שלא יסברו אחיו שמודיעו במחירתו. יוסף אף פעם לא שהה עם יעקב אבינו לבדו,
כדי שלא להעלות חשד אצל האחים שהוא מנצל את ההזדמנות הזאת כדי לספר ליעקב אבינו על כך שאחיו מכרו אותו. מוריי ורבותיי, 17 שנים, 17 שנים מהחיים שלו יוסף הקריב על מנת לשמור על העניין הזה בסוד כמוס, שאף אחד לא ידיע ליעקב, שיעקב אבינו לא ידע משום צורה, בשום צורה שהיא, שהאחים מכרו אותו למצרים. נשאלת השאלה אם כך, שואל הארוך לנר, אביך ציווה לפני מותו, אנה סנה לפשע אחיך וחטאתם כי ראה גמלוך. יוסף היה צריך ישר להגיד להם, מוריי ורבותיי, אבא שלי לא יכל לצוות דבר כזה, משום מהסיבה הפשוטה שאבא שלי בכלל לא יודע שאתם מכרתם אותי לפה. אז מה אתם מספרים סתם סיפורים? מה זה יעזור להם לבדות מליבם? יוסף מאוד מאוד בקלות יכול להפריך את הדבר הזה, אותו האחים אומרים בשם יעקב אבינו. כך שואלים המפרשים. מוריי ורבותיי, נקודה נוספת שאנחנו רוצים להבין, כותבת התורה הקדושה, כאשר האחים אמרו את מה שהם אמרו, אמרו ליוסף, אנה סנה פשע אחיך וחטאתם כי ראה גמלוך, כותבת התורה הקדושה, ויבק יוסף בדברם אליו. כשהאחים דיברו, יוסף בכה. נשאלת השאלה, מה פתאום יוסף בכה? מה כל כך ריגש אותו? למה לבכות? מה הוא שמע עכשיו שגרם לו לבכות? מוריי ורבותיי, הראשונים עומדים על כך, וכותב הטור בפירושו הארוך, בכה מפני שסבר שחשדו יעקב. הוא בכה מזה יעקב אבינו חושד בי שאני באמת אנקום ואנטור בעל האחים שלי? זה הסיבה שהוא בכה. מוריי ורבותיי, אבל לאור השאלות שאנחנו שאלנו, הרי אנחנו לא יכולים לקבל את הפירוש הזה. משום שלאור השאלות שאנחנו שאלנו, יוסף הרי ידע שיעקב אבינו לא חשד אותו, מהסיבה הפשוטה שיעקב אבינו בכלל לא היה מודע לכך שהאחים מכרו את יוסף. אז אם כך, אנחנו רוצים בסייעתא דשמיא לנסות להבין למה בכל אופן יוסף בכה בדברם אליו. שאלה נוספת בעניין הזה, שימו לב לאריכות לשון שהתורה הקדושה כותבת כאשר האחים מבקשים את מחילתו של יוסף. אומרת התורה הקדושה, באו האחים ואומרים, כה תאמרו ליוסף, אנא, סנה פשע אחיך וחטאתם כי ראה גמלוך, ואתה סנה לפשע עבדי אלוקי אביך. מוריי ורבותיי, זה נראה משפט שחוזר על עצמו פעמיים. הרי בחלק הראשון, אנא, סנה פשע אחיך וחטאתם, הם כבר מבקשים מחילה. למה הם צריכים להוסיף עוד חצי משפט? ואתה סנה לפשע עבדי אלוקי אביך. זה משפט שחוזר על עצמו. ואם אנחנו כבר שואלים את השאלה הזאת, אז יש להעיר פה הערה נוספת. למה בחלק הראשון הם קוראים לעצמם בכינוי אחיך? אנה סנה פשע אחיך. הם קוראים לעצמם אחיך. בחלק השני של המשפט, ואתה סנה לפשע עבדי אלוקי אביך. מה היה רע בלקרוא להם אחיך? למה הם צריכים לשנות את זה ולקרוא להם עכשיו עבדי אלוקי אביך? כך שואלים רבותינו המפרשים, לפני שנסלול דרך להבנת העניין הזה באיזושהי דרך נפלאה שמלמדים אותנו רבותינו זיכרונם לברכה, רק נאמר פה וורט נפלא ומתוק שמובא בספרים, מובא בשם הגאון מווילנה. אמר הגאון מווילנה, אתה יודע מה פשר האריכות הזאת בלשון המחילה שהם מבקשים מיוסף? היה פה עניין עמוק שהם באו לומר ליוסף. הרי אנחנו יודעים שבמרכבה, מרכבתו של הבורא יתברך, יש ארבע חיות במרכבה, והם שור, נשר, אריה ואדם. כאשר השור הוא כנגד יוסף, שנאמר בכור שורו, הדר לו וקרני ראם קרניו. השור שבמרכבה הוא כנגד יוסף. מוריי ורבותיי, ראובן לא זכה להיות רגל במרכבה, וגם לא שמעון וגם לא לוי וגם לא יהודה ולא יששכר. יוסף זכה להיות רגל במרכבה. אתה מיד שואל את עצמך, מה פתאום יוסף זכה לדבר שהאחים שלו לא זכו? והתשובה היא שהוא עמד בניסיון, זאת אומרת, הוא נמכר למצרים והיה במשך 22 שנה במצרים, בתומעת מצרים, בשיקוצי, בערוות הארץ, כפי שהיא מכונה בתורה הקדושה. הוא היה במקום כל כך תמה ומשוקץ, והוא הצליח לעמוד בניסיון הזה. ולכן יוסף הוא אחד היחידים שזכה לא רק להיות רגל במרכבה, אלא הוא זכה גם לכך שחזל הקדושים יצמידו תואר לשם שלו.
ראובן לא נקרא ראובן הצדיק, וגם לא לוי לא נקרא לוי הצדיק. יוסף נקרא בלשון חז"ל יוסף הצדיק. למה צדיק? משום שהוא זכה לעמוד בגבורה בניסיונות, והניסיונות האלה זה מה שרומם אותו, וזה מה שהפך אותו להיות השור שבמרכבה הקדושה. מוריי ורבותיי, אמר הגאון מווילנה, וזה בדיוק מה שאומרים האחים. האחים מסבירים לו, דע לך שאם לא מה שאתה נמכרת למצרים, אם לא מה שאנחנו גרמנו לך לעמוד בניסיונות האלה, איך לשון הגמרא, הלא כמה יוסף איקה בשוקה, כן? יש הרבה יוספים. יש, תפתח ספר טלפונים, יש שם גם הרבה ששם המשפחה שלהם יוסף, הרבה ששם פרטי שלהם יוסף, יש הרבה יוסף. לא כל יוסף זכה להיות רגל במרכבה. מה שאתה זכית להיות דמות שור שבמרכבה, זה כתוצאה מכך שאנחנו מכרנו אותך למצרים. אומר הגאון מווילנה, כל זה מקופל בבקשת מחילה הזאת שמבקשים האחים מיוסף. אומרים האחים, כה תאמרו ליוסף, אנא, סנה פשע אחיך וחטאתם. אנא, אתה יודע מה זה ראשי תיבות אנא? אנא זה ראשי תיבות, אדם, נשר, אריה. אנא, דע לך שפעם במרכבה היה רק אנא, ואתה סנה. עכשיו זה לא אנא, אלא זה סנה. מה זה סנה? סנה זה ראשי תיבות, שור, אריה, נשר, אדם. עכשיו יש גם דמות שור במרכבה, כי כתוצאה מכך שאנחנו מכרנו אותך למצרים, אתה התרוממת להיות רגל נוספת במרכבה של הקדוש ברוך הוא. ואתה סנה לפשע עבדי אלוקי אביך. למה הם מגדירים את עצמם אלוקי אביך, עבדי אלוקי אביך? אומרים האחים, אנחנו היינו עבדים להפוך את האלוהי אביך. מה זה אלוהי אביך? זה ראשי תיבות. ראשי תיבות של מה אמר הגאון מווילנה? זה ראשי תיבות של אלוהי אביך. ראשי תיבות, אי לב ההוא יומה כמה יוסף איקה בשוקה. אי לב ההוא יומה, אלוהי אביך. אי לב ההוא יומה, אביך זה כבר לא לפי הסדר, אבל כל האותיות, כמה יוסף איקה בשוקה. מוריי ורבותיי, זה דברי התנחומים, זה דברי ההתנצלות שאומרים האחים ליוסף. עד כאן רעיון נפלא כפי שמלמד אותנו הגאון מווילנה. אבל עם הדברים האלה ועם שלל הקושיות האחרות הנוספות ששאלנו, אנחנו רוצים בסייעתא דשמיא לסלול איזושהי דרך בהבנת עניין יסודי ושורשי ועמוק מאוד שמלווה את עם ישראל, ולדבר הזה קוראים מחלוקת יוסף והאחים שלו. המחלוקת של יוסף והאחים שלו, כולנו מבינים שאנחנו כבר לא, איך שהסתכלנו על זה בתור ילדים, שאבא שלו עשה לו קטונת פסים ולהם הוא לא עשה, ולכן הם קינאו בו. זה לא מבט ילדותי. אתה מבין שמדובר פה בשבטי קה, אתה מבין שמדובר פה באנשים קדושים, כולם קדושים, השבטים קדושים, היוסף הוא קדוש, ואתה מבין שיש פה עניין הרבה יותר יסודי והרבה יותר עמוק, ולכן אנחנו בסייעתא דשמיא רוצים לעמוד על העניין הזה של המחלוקת והשנאה שהייתה בין יוסף לבין האחים שלו. ובשביל זה אני רוצה לחזור רגע אחד לעניין בתוך פרשת וישב, ששם כל הסיפור הזה מתחיל. כותבת התורה הקדושה, כאשר יעקב אבינו שלח את יוסף, לך נא ראה את שלום אחיך ואת שלום הצון והשיבני דבר וישלחהו מעמק חברון, שלח אותו לשכם, ויהי כאשר בא יוסף אל אחיו, ויפשיטו את יוסף את כותנתו, את כתונת הפסים אשר עליו, ויקחו וישליחו אותו הבורה, והבור ריק אין בו מים. מוריי ורבותיי, חז"ל הקדושים מלמדים אותנו שויפשיטו את יוסף את כותנתו, את כתונת הפסים. מהכפלות הזאת של את כותנתו ואת כתונת, מלמד שהפשיטו את יוסף לחלוטין וזרקו אותו בעירום ובחוסר כל אל הבור. לאיזה בור זרקו אותו? לבור ריק אין בו מים. וכפי שחז"ל מלמדים אותנו ורש"י מביא בפרשת וישב, מים אין בו אבל נחשים ועקרבים יש בו. מוריי ורבותיי, ציטטנו את דברי הגמרא, שהגמרא כותבת שכאשר זורקים בן אדם לתוך גובה הריות, אז אתה לא יכול להעיד עליו שהוא מת כדי להתיר את אשתו להינשא. למה? כי מגובה הריות יכול להיות שאיכשהו הצליח להיחלץ. אומרת הגמרא, אבל דע לך
שאם אתה ראית בן אדם שנזרק לתוך חפירה מלאה נחשים ועקרבים, אתה יכול להעיד על אשתו להינשא, אשתו כבר לא אשת איש, כי היא בוודאי אלמנה. לא יכול להיות שבן אדם ימשיך לשרוד בתוך בור עם נחשים ועקרבים. מוריי ורבותיי, מה שנמצא, זה נמצא שהאחים, במילים אחרות, זרקו את יוסף לתוך המוות שלו. זרקו אותו ממש, גזרו עליו גזר דין מוות. אין בו כלום? בגלל שברגע שאתה אומר ריק, אני מבין שאין בו כלום. אם אתה מוסיף שאין בו מים, אתה מבין שרק מים אין בו, אבל משהו אחר יש בו. מה זה המשהו האחר? חז"ל הקדושים מלמדים אותנו שזה נחשים ועקרבים. מוריי ורבותיי, מה המילים הבאות אחרי שהם הפשיטו את יוסף וזרקו אותו לבור ריק אין בו מים? מה המילים הבאות? אומרת התורה הקדושה, וישבו לאכול לחם. וכל אחד שואל את עצמו, תגיד לי, לא מצאת מתי לשבת לאכול לחם? עכשיו זרקת את אח שלך, עצם מעצמך, בשר מבשרך, זרקת אותו לתוך בור מלא בנחשים ועקרבים, עכשיו זה הזמן לשבת לאכול לחם? איך היה להם תיאבון, טכנית? איך היה להם תיאבון? לשבת לאכול לחם? לשבת לסעודה כשאח שלך נמצא בתוך הבור? איך הם ישבו לאכול לחם? כותב הספורנו. שלא היה כל זה בעיניהם תקלה או מכשול שימנעם מלקבוע סעודתם, כמו שהיה ראוי לצדיקים כמותם כשיראה תקלה על ידם. וזה קרה להם מפני שחשבו את יוסף לרודף שכל הקודם לאורגו זכה, כשאין דרך להציל הנרדף בזולת זה. אומר הספורנו, אתה יודע למה הם התיישבו לאכול לחם? אתה מסתכל על זה כאילו קרתה פה איזה טרגדיה, כאילו קרה פה איזה אסון. אומר הספורנו, דע לך שהאחים לא התייחסו לזה בצורה כזאת. האחים התייחסו לזה, קיימנו פה דין. קיימנו פה דין. ואם קיימנו פה דין, אז אין שום סיבה לא לשבת לאכול לחם. כך כותב הספורנו, אבל הספורנו הזה מאוד מאוד קשה להבנה, כפי ששואלים רבים מן המפרשים. שואלים המפרשים, הלו יש גמרא במסכת סנהדרין בדף סמך ג'. כותבת הגמרא, רבי עקיבא אומר, מניין לסנהדרין שהרגו את הנפש שאין תואמין כלום כל אותו היום? תלמוד לומר, לא תאכלו על אדם. לא תאכלו על אדם. סנהדרין גזרו מישהו, הוציאו, גזרו על מישהו גזר דין מוות, הוציאו אותו להורג. אומרת הגמרא, דע לך שכל אותו היום הם לא תואמים כלום. לא רק לחם הם לא אוכלים, גם בוטנים הם לא אוכלים. לא אוכלים כלום כל אותו היום, לא תאכלו על אדם. מוריי ורבותיי, הסנהדרין קיימו דין בכך שהם הוציאו מישהו להורג? פשוט וברור שכן. קיימו גזר דין, קיימו מצוות המלך, קיימו מה שהקדוש ברוך הוא ציווה אותם. נו, אז למה הם לא יכולים לשבת לאכול? הכל בסדר, שבו תאכלו. התשובה היא, כי אתה לא, גם אם זה באמת קיום דין, וזו הלכה, ואולי זו גם מצווה, אבל יש מצוות שאנחנו מאוד מצטערים שהתגלגל לידינו לקיים. כל אחד מבין שהורים שמוציאים את הבן סורר ומורה שלהם אל זקני העיר, אל שער העיר, ומוציאים אותו להורג, מה אתה חושב, שהם חוזרים הביתה ובדרך קונים לעצמם פלאפל? לשבת לאכול פלאפל עכשיו על זה שהם הוציאו את הבן שלהם להורג? יש דינים, יש הלכות, שגם שאנחנו מקיימים אותם וזוהי מצווה, אבל זה דבר מאוד מאוד קשה לקיים. זה לא המקום עכשיו לשבת לאכול לחם אחרי שזרקתם את האח שלכם לתוך הבור מלא בנחשים ועקרבים. מוריי ורבותיי, ושלרגע אחד לא נחשוב שמישהו מהשבטים שבטי קה התייחס לכל עניין המחירה בשוויון נפש. אתה אומר, ישבו לאכול לחם כי זה לא היה נחשב בעיניהם תקלה. כך לשון הספורנו. זה לא היה נחשב בעיניהם תקלה? קראנו בפרשת מקץ, כנראה שזה כן היה נחשב בעיניהם תקלה. איפה קראנו בפרשת מקץ? כותבת התורה הקדושה, וישא מסעות מעט פניו עליהם, ותרב מסעת בנימין ממסעות כולם חמש ידות. אתה יודע מה שלושת המילים הבאות? וישתו וישקרו אמו. כותב רש"י בשם חז"ל, מה זה וישתו וישקרו אמו? אומרים חז"ל, דע לך, שמיום שהם מכרו את יוסף לא שתו טיפה אחת של יין. טיפה אחת של יין, 22 שנה הם לא שתו טיפה אחת של יין. עכשיו פעם ראשונה אחרי 22 שנה שהם שותים יין. למה הם לא שתו יין 22 שנה? מה הם עשו בשביל קידוש והבדלה וארבע כוסות בליל הסדר? אני לא יודע. אבל חז"ל כותבים ש22 שנה לא שתו טיפה אחת של יין. מוריי ורבותיי, למה הם לא שתו יין 22 שנה? כותבים מפרשי המדרש, בגלל שכאב להם, הם הצטערו על העניין של מכירת יוסף.
נו, אז אם הם הצטערו 22 שנה ולא שתו טיפה אחת של יין, איך אתה יכול להסביר שמיד אחרי שהם זורקים אותו לבור, וישבו לאכול לחם? הדבר הראשון שהם עושים עכשיו, קודם כל בוא נפתח שולחן ובוא נעשה סעודה, נשאלת השאלה, מה פשר הסעודה הזאת? מוריי ורבותיי, עוד יש להבין, המילים הבאות אחרי וישבו לאכול לחם, ויסעו עיניהם ויראו והנה אורחת ישמעאלים באה מגלעד. מוריי ורבותיי, התורה הקדושה קמצנית מאוד במילים. מילים שלא מוכרחות להיות כתובות, לא כתובות. אני יכול להשמיט מהפסוק הזה שתי מילים ועדיין כולם יבינו מה הפסוק הזה בא לומר. הנה תראו איך אני עושה את זה. וישבו לאכול לחם, ויראו והנה אורחת ישמעאלים באה מגלעד. השמטתי שתי מילים מהפסוק. איזה שתי מילים? את שתי המילים, ויסעו עיניהם. מה זה ויסעו עיניהם? מה, לא מספיק לכתוב לי שהם ראו? אתה רוצה להגיד לי שהם ראו אורחת ישמעאלים, והם החליטו למכור אותו. למה אתה צריך לחלק את זה לשתי פעולות? ויסעו עיניהם, ויראו. מה לא מספיק אם יהיה כתוב ויראו? איך? שמה? נו, אז מה, למה, אבל מה היה צריך פה בויסעו עיניהם? למה הם היו צריכים לשאת את העיניים? אתה רוצה לכתוב לי שהם ראו אורחת ישמעאלים? תכתוב לי שהם ראו אורחת ישמעאלים. למה אתה צריך את האריכות לשון הזאת של ויסעו עיניהם? ויראו, זה לא היה דבר צפוי. זה לא היה דבר צפוי? כן. למה לא? שפתאום כנראה שיבואו לשם אורחת ישמעאלים? אז זה אני שומע את ההערה, אבל זה המלבי מלמד אותנו שיכול להיות שאתה צודק בהחלט, זה תמון במילה והנה. והנה, אומר המלבי, כל מקום שכתוב והנה זה דבר מחודש, זה דבר לא צפוי. אז כתוב הפסוק הזה, והנה אורחת ישמעאלים. אני שואל עוד לפני אורחת ישמעאלים, ויסעו עיניהם ויראו. תגיד לי, כל פעם שאתה רואה, אתה אומר, אני נשאתי את העיניים וראיתי, למה צריך את התוספת מילים האלה? מוריי ורבותיי, עוד שאלה שצריך לדעת, דבר מאוד מעניין. ויסעו עיניהם ויראו, והנה אורחת ישמעאלים באה מגלעד, נכון? יופי, ולכו ונמכרנו לישמעאלים, וידנו אל תהי בו, ויעברו אנשים מדיינים סוחרים, וימשכו ויעלו את יוסף מן הבור. מוריי ורבותיי, מישהו יודע כמה פעמים יוסף נמכר, כמה ידיים הוא עבר? ארבע. שנאמר, פסים. אומר רש"י, פסים ראשי תיבות, פוטיפר סוחרים ישמעאלים מדיינים, נכון? פוטיפר, אתה יודע מי זה? פוטיפר, אתה יודע מי זה? פוטיפר, אתה יודע מי זה? ישמעאלים, אתה יודע מי זה? כן. מדיינים, אתה יודע מי זה? כן. סוחרים? מה הם היו חוטים? מה? סוחרים. זאת אומרת, איפה שהתורה לא מוצאת לנכון להגיד לך, היא כותבת סתם, סוחרים. מה אתה צריך לבדוק תעודת זהות? לא הבנתי מה אתה במחס? מה אכפת לך מי הם היו? אז לא אכפת לך מי הם היו. אז מה אכפת לך שהם היו אורחת ישמעאלים ושהם היו מדיינים? למה את זה פתאום התורה הקדושה מחליטה? את זה אתה צריך לדעת. דע לך שהיו פה ישמעאלים והיו פה מדיינים והיו פה אחרים. את האחרים לא אכפת לך. אבל את הישמעאלים והמדיינים אכפת לך מאוד. למה כל כך אכפת לך? ישמעאלים לוקחים נזפת, נו. ריח נפט, נו, ומדיינים מה? מדיינים לא. אתה אומר, אז ישמעאלים, אתה מסביר לי למה, אבל מדיינים זה צור חיום. בסדר? מוריי ורבותיי. אז הם, מה? לא, זה הסיבה שהחליפו ידם. ממשיכה התורה הקדושה וכותבת, וימכרו את יוסף לישמעאלים ב-20 כסף, ויביאו את יוסף מצרימה. מוריי ורבותיי, 20 כסף, אני לא יודע כמה זה בדיוק, זה לא נשמע כל כך הרבה, אבל מה אנחנו כן יודעים, שזה כנראה באמת לא היה הרבה, בגלל שמה הם עשו עם ה-20 כסף הזה? מה הם עשו עם ה-20 כסף הזה? הם קנו נעליים. איפה אנחנו יודעים שהם קנו נעליים? כי תרגום יונתן בן עוזיאל כותב שהם קנו נעליים. ומאיפה תרגום יונתן בן עוזיאל ידע שהם קנו נעליים? בגלל שבמדרש כתוב שהם קנו נעליים. ומאיפה החזל במדרש ידעו שהם קנו נעליים? בגלל שהנביא כותב, הנביא עמוס כותב, על שלושה פשעי ישראל, לא, איך כתוב שם בפסוק? על שלושה פשעי ישראל ועל ארבעה לא אשיבנו, על מכרם בכסף צדיק ואביון בעבור נעליים. מאיר פה הרב, נערה נכונה, שהשנה אנחנו בהחלט צריכים להתמקד בפסוק הזה, בגלל שכל שנה אנחנו קוראים את זה בהפטרה,
אבל השנה לא קראנו את זה בהפטרה, בגלל שבפרשת וישב זה היה שבת חנוכה, אז קראנו את ההפטרה של חנוכה. השנה את הפסוק הזה לא קראנו בהפטרה, אז הנה, אנחנו יצאנו ידי חובה בכך שהזכרנו את זה כאן, ואנחנו רוצים להבין למה כל כך חשוב לנו לדעת שהאחים קנו עם ה-20 כסף הזה, הם קנו נעליים. מה אכפת לך עם מה הם קנו? קנו פלאפל ברחוב רבי עקיבא, קנו... מה אכפת לך מה הם קנו? לא, דע לך, אומר הנביא, הם קנו בכסף הזה, הם קנו בכסף הזה נעליים. למה כל כך חשוב לנו לדעת שהם קנו נעליים? מוריי ורבותיי, שאלה נוספת, או יותר נכון שאלות נוספות, שואל הספר פלח הרימון. פלח הרימון זה ספר שכתב בעל מחבר ספר עמודי השבעה, ספר מלפני קרוב, נראה לי קרוב ל-400 שנה, ספר שנכתב על ידי רבי בצלאל בן רבי שלמה מסלוץ, מקוברין, הוא היה אחד מגדולי הדור, והוא קיבל הסכמה על ספריו האחרים, הוא קיבל הסכמה מהתז, מבעל התז. מוריי ורבותיי, יש לו ספר דרשות שנקרא פלח הרימון, ושם בספר פלח הרימון הוא כותב כך, אני מקריא את לשונו, והנה בלתי ספק שדבר סתום וחתום הוא, וכי עד עתה בני יעקב שבטי קה היו יחפי סנדל? עד עכשיו הם הלכו יחפים? עד עכשיו הם הלכו יחפים? מה הבעיה? אולי הלכו יחפים, מי אמר לך שלא? אומר הספר פלח הרימון שאין משוקץ ומתואב לפני הקדוש ברוך הוא כזה שהולך אדם בלי מנעלים. אומרת הגמרא במסכת שבת בדף קוף חפתת, לעולם ימכור אדם כרכורות ביתו ויקנה מנעלים לרגליו. יחיה בחוץ, געגג דולף, לא יהיה לו קורה לבית שלו, העיקר שנעליים כן יהיו לו. אתה חושב שזה הכל? הרשב"ם כותב לשון אחרת, הרשב"ם גורס בגמרא, לעולם ימכור אדם כל מה שיש לו, ויקנה מנעלים לרגליו. זאת אומרת, אם אני מבין נכון, ימות ברעב, כל מה שיש לו ימכור, העיקר שיהיה לו נעליים. לא יודע, אבל ככה הלשון, שימכור כל מה שיש לו ויקנה מנעלים לרגליו. אומרת הגמרא במסכת פסחים בדף קוף י' ג', שבעה מנודים לשמיים. יש שבעה אנשים שבשמיים מנדים אותם, מנדים אותם. אתה יודע מי השבעה? לא משנה מי השבעה. אתה יודע מי השביעי? זה כן משנה. השביעי הוא המונע מנעלים מרגליו. אדם כזה שהולך בלי נעליים הוא מנודה לשמיים. שואל הספר פלח הרימון, תגיד לי איך יכול להיות? השבטים עד עכשיו הלכו בלי נעליים? בלי נעליים הם הלכו עד עכשיו? הם היו מנודים לשמיים? זה הפלח הרימון לא כותב, אבל זה אני מוסיף. יש לי הוכחה שהם לא היו מנודים לשמיים. מהי ההוכחה? הקדוש ברוך הוא הצטרף איתם. היה להם שם תשעה והם רצו להחרים שאף אחד לא יגלה ליעקב אבינו. צירפו להקדוש ברוך הוא עמהם. אם הקדוש ברוך הוא הצטרף איתם, על כוכך. הם לא היו מנודים לשמיים. שואל הפלח הרימון, תגיד לי, אז מה פתאום? מה, עד עכשיו לא היה להם נעליים? איך יכול להיות שהם היו צריכים עכשיו למכור את אח שלהם בשביל לקנות נעליים? מוריי ורבותיי, שואל הפלח הרימון שאלה נוספת, ואם נאמר שמנעלים בלו מעליהם, אולי תרצה לומר שהיה להם נעליים, היה להם, וכל הנעליים שלהם נשחקו, אמרתי, יכול להיות, יש לי דווקא הסבר טוב למה הנעליים שלהם נשחקו. אתה יודע מה ההסבר? הרי הם הלכו מחברון, הם הלכו באותו יום מחברון לראות את הצון שלהם בשכם. אתה יודע מה המרחק מחברון לשכם? חברון המקראית זה חברון של ימינו, יש שם מערת המכפלה, נכון? שכם המקראית זה שכם של ימינו, יש שם קבר יוסף. זאת אומרת שהמקומות האלה מבחינה גיאוגרפית אנחנו יודעים את המיקום שלהם עד עצם היום הזה. אתה יודע מה המרחק מחברון לשכם? התשובה היא 115 קילומטר. הם לא נסעו באוטובוס ולא נסעו במונית, גם לא ברכבת הקלה. הם הלכו את זה ברגל. אז יכול להיות. אומר הפלח הרימון, ואם תרצה לומר שבלו מנעליהם, עכשיו אני יודע איך בלו המנעלים, יכול להיות, תנסה אתה ללכת 115 קילומטר, יכול להיות שגם לך יבלו הנעליים. אומר הפלח הרימון, אני לא מוכן לקבל את זה, שבדיוק הנעליים של כולם בלו יחד באותו זמן, מה כולם קנו את הנעליים שלהם באותו הזמן, שבדיוק עכשיו הנעליים של כולם בלו יחד, לא יכול להיות. וחוץ מזה שואל הפלח הרימון, תגיד לי, נניח שכן בלו להם הנעליים, הם הלכו בלי ארנק? הלכו בלי ארנק? הם צריכים למכור את אח שלהם כדי שיהיה להם כסף לקנות נעליים? תוציא 100 שקל מהכיס. לא, בשביל זה קנו? מה? הם עשו עם הכסף. לא. לא. לא מכרו כדי שיהיה... ואביון בעבור נעליים. זה אומר שהם מכרו את יוסף... לא, זה לא התוצאה, בעבור זה לא תוצאה. בעבור זה בשביל. הם מכרו אותו
בשביל לקנות נעליים. זה לשון הנביא. שואל הפלח הרימון, תגיד לי, לא היה להם ארנק? תוציא 100 שקל, לך לכספומט, תוציא 100 שקל. תמכור סה, הלכת לראות צאן, נכון? תמכור סה בשביל לקנות נעליים. למה אתה צריך למכור את אח שלך בשביל לקנות נעליים? עד כאן מה ששואל הספר פלח הרימון. מוריי ורבותיי, בשביל להבין את זה, אני רוצה לרדת ולהבין את הנקודה היותר יסודית. מה פשר הממרות האלה בחז"ל, שחז"ל כותבים לנו שאדם ימכור קורות ביתו בשביל לקנות נעליים? תאר לך בגשם אתמול בצהריים, היית נמצא בלי קורות בית, היית נמצא עם נעליים. לא יודע אם היית צריך נעליים, סירה היית צריך. מוריי ורבותיי, למה אדם צריך למכור כל מה שיש לו ולקנות נעל מנעלים לרגליו? למה החז"ל אומרים שאחד מהמנודים לשמיים זה מי שמונע מנעלים לרגליו? ואם אתה כבר שואל את זה, אז יש לי עוד שאלה. כותב פוסק השולחן ערוך, מה שאנחנו משתדלים לקיים כל יום, כל בוקר, אומר השולחן ערוך, וכשנועל מנעליו יברך שעשה לי כל צורכי. מוריי ורבותיי, מה כל צורכי? כשאתה נועל נעליים, עשה לי כל צורכי? למה כל מה שאתה צריך בחיים זה נעליים? כל מה שאתה צריך בחיים זה נעליים? אתה לא צריך מעבר לזה שום דבר? איזה משהו, איזה פרוסת לחם לארוחת בוקר? אתה לא צריך. איזה משהו לארוחת צהריים? איזה 50 שקל לקנות לילד שלך סוודר? אתה לא צריך. איך יעקב אבינו אמר? אמר יעקב אבינו, אם יהיה אלוקים ממדי ושמרני בדרך הזה, אשר ונתן לי לחם לאכול ובגד ללבוש, נכון? יש עוד כמה דברים, עוד כמה צרכים מינימליים שבן אדם צריך. אומר השולחן ערוך, לא, כשאתה נועל נעליים, אתה יכול לברך בכוונה גדולה, שעשה לי כל צורכי. כל צורכי, זה כל מה שאני צריך. כל מה שאתה צריך זה נעליים. מישהו אמר לי היום וורט נחמד, הוא אמר לי, תראה, חולצה, בן אדם יכול ללכת גם אם היא גדולה עליו בכמה מידות, וגם אם היא קטנה עליו באיזה מידה אחת או שתיים, הוא עדיין יכול להכניס קצת את הבטן וקצת את זה, קצת הכפתורים וזה, אבל עדיין הוא יכול ללכת עם זה. הדבר היחיד שבן אדם צריך שיהיה באמת מתאים למידה שלו בדיוק, זה נעליים. נעליים גדולות מידה אתה לא יכול ללכת איתם, קטנות מידה אתה בטח לא יכול ללכת איתם. נעליים צריכות להיות להתאים בדיוק למידה. זאת אומרת, והנעליים הם הסמל לכך שיש דברים שמתאימים בדיוק למידה שלך. אומר, לכן אתה מברך כל בוקר שעשה לי כל צורכי, כמו שהנעליים מתאימים למידה שלך, דע לך שהקדוש ברוך הוא מתאים לך את כל צרכיך בדיוק למידה שלך. עשה לי כל צורכי, מה שאתה צריך הקדוש ברוך הוא ייתן לך, כמו שהנעליים מותאמות למידה שלך. מוריי ורבותיי, ואנחנו רוצים להבין למה בן אדם מברך על הנעליים שלו שעשה לי כל צורכי. עוד נקודה בנעליים מאוד תמועה שראיתי, כתוב במשנה במסכת שבת בפרק ו' משנה ב', כתוב שמה שאסור ללא יצא האיש בסנדל המסומר. בשבת אסור לצאת בסנדל המסומר. לא, סנדל המסומר, לא יודע אם הולכים עם דבר כזה היום, אבל יש סנדל המסומר. אומרת הגמרא בתלמוד ירושלמי מסכת שבת, אומרת הגמרא, כמה מסמרים יהיו בו? תגיד לי, את הסנדל המסומר הזה, כמה מסמרים שמו בו? לא יודע, על איזה מידה אתה מדבר? על מידה 35? על מידה 43? מסתבר שזה היה תלוי במידות, לא? אומרת הגמרא, לא, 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 לא תלוי במידות בכלל. אומרת הגמרא, רבי יוחנן אמר 5. למה 5 מסמרים? רבי יוחנן, כי 5 חומשי תורה. רבי חנינה אמר 7. למה 7? כי כתוב בברכה של שבט אשר, ברזל ונחושת מנעליך וכימיך דובעיך. כמה ימים יש בשבוע? 7? שים בנעל 7 מסמרים. אומרת הגמרא, ממשיכה הגמרא ואומרת, רבי היה נותן 13 בזה ו-11 בזה. באחד היה שם 13 מסמרים ובשני היה שם 11 מסמרים. למה? אמר רבי, כי כתוב במגילת קהלת, דברי חכמים כדרבונות וכמסמרות נטועים. והמילה מסמרות כתובה שם בסין. כמו המילה משמרות. כמה משמרות? כמה משמרות כהונה היה בבית המקדש? היה 24, אז מסמרות, אתה שם 24. 24, נו, מישהו שאל אותי היום, אז למה הוא שם 11 ו-13? אבל למה לא שם 12 ו-12? צריך להיות שווה. למה לא שווה שווה? לא יודע למה לא שווה שווה, שאלה טובה. מוריי ורבותיי, תגיד לי, אתה מכיר גמרא שחזל דנים, האם אתה תלך עם חליפה דאבל או חליפה סינגל? ואם אתה הולך עם סינגל, אז כמה כפתורים יהיו בסינגל? 2 כפתורים או 3 כפתורים? אתה מכיר גמרא כזאת? אין גמרא כזאת. אתה מכיר גמרא שדנה כמה כיסים יהיו לך בתוך החליפה, אם יהיה כיס רק בצד הזה או שיהיה כיס גם בצד השני?
מה אכפת לחזל כמה כיסים יש לך במכנסיים, כמה כיסים יש לך בחליפה? אכפת לחזל כמה כפתורים יש לך בחליפה או בחולצה? ממתי חזל עושים מזה עסק? מסמרות בנעליים אומרים חזל, לא, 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 לא. מסמרות בנעליים, יש אומרים 5, יש אומרים 7, יש אומרים 24, והכל בסודות מסודות התורה. מה אכפת לחזל כמה מסמרים אתה שם בתוך הנעליים? מוריי ורבותיי, בשביל כל השאלות האלה אנחנו רוצים בסייעתא דשמיא להתחבר למה שכותב הבעל הבני איסוסחור בספר שלו אגרא דפירקא, וזה לשונו. הרב, בוודאי שהיו סמים, כתוב במשנה במסכת שבת. גם בזמננו, בזמנך, לא בזמני. אי אפשר לומר בזמננו, אנחנו לא באותם זמנים. מוריי ורבותיי, הרב מהרם חגיז בספרו משנת חכמים מביא בשם חכמי הרמז. דעניין לבישת המנעלים הוא כדי שלא ייגע בשרו על האדמה, כי בחטאו של האדם נתקללה. על כן עושים הפסק בין הרגל לאדמה. וכתב דבעבור זה, בגלל שזוהי הסיבה שחזל כל כך מפליגים בחשיבות של לבישת נעליים, של נעילת נעליים, בעבור זה במקום אדמת קודש שיצאה האדמה מכלל ארור לכלל ברוך, יש ללך יחף. וזהו מה שאמר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, של נעליך מעל רגליך, כי המקום אשר אתה עומד עליו אדמת קודש הוא. כל הסיבה ללכת עם נעליים זה לחצוץ בינינו לבין האדמה שנתקללה בחטא אדם הראשון. אבל במקום כזה שהאדמה לא מקוללת, אתה לא צריך ללכת עם נעליים. אומר האגרא דפירקא, ובזה מצאנו טעם טוב למה שאמרו רבותינו זיכרונם לברכה, ימכור אדם כל מה שיש לו ויקח מנעלים לרגליו. דכיוון שההפסק הוא בכדי להפסיק בין הכללה, על כן ימכור כל מה שיש לו. בשביל להתנתק מהכללה כדאי לך למכור כל מה שיש לך, העיקר לנתק את עצמך מהאדמה המקוללת. וזהו שמברכים על מנעלים שעשה לי כל צורכי, כי זהו כל צרכיו, לחפוץ בברכה ולהפסיק הכללה. אומר האגרא דפירקא, וזוהי הסיבה שביום הכיפורים אדם לא צריך ללכת עם נעליים. למה הוא לא הולך עם נעליים? כי ביום הכיפורים לתוקף קדושת היום יש כזאת קדושה שבטלה הכללה מעל האדמה, ולכן בן אדם לא צריך ללכת עם נעליים ביום הכיפורים. שואל רבי אלימלך, ולמה בתשעה באב? אומר הספר אגרא דפירקא, ותבין, ביום המקווה לישועה, יום שנולד בן דוד, זה הכוונה לתשעה באב, נאסר בנעילת מנעל להורות שעל ידי משיח בן דוד תצא האדמה מכללתה לברכה. עד כאן לשון הספר אגרא דפירקא. מוריי ורבותיי, כותב הבן איש חי בספרו עוד יוסף חי, ולכן אתה מוצא שחזל דנים בסודות העניינים של נעליים. 5 מסמרים, 7 מסמרים, 24 מסמרים. נעליים זה לא דבר פשוט, נעליים זה דבר מאוד מרומם. נעליים בא לנתק את האדם מהכללה, ומאחר והיסוד של זה הוא יסוד כל כך חשוב, כל כך נשגב, אז אתה מוצא ששמו בזה עוד סודות. 5 מסמרים, 7 מסמרים, 24 מסמרים, הכל לגודל הרוממות הזאת של לבישת נעילת נעליים. מוריי ורבותיי, ולכן כותב הרמה מפנו, אתה מוצא אצל אחד מיחידי סגולה, יש אחד מיחידי סגולה שכתוב עליו איזשהו תואר, תואר של כבוד בתורה הקדושה, אחד מיחידי הסגולה שהתורה הקדושה כותבת שהוא היה עובד השם. מי זה? חנוך. אומרת התורה הקדושה, והתהלך חנוך אלה את האלוקים, ואיננו כי לקח אותו אלוקים. מוריי ורבותיי, מה היה חנוך? חנוך היה אברך כולל שישב מבוקר ועד ערב ולמד. מה הוא היה חנוך? חנוך היה בעבודת התפילה, היה מיוחד בעבודת התפילה, היה משתפך לפני קונו בשלהבת אש קודש. אומרים חכמינו זיכרונם לברכה, חנוך תופר מנעלים היה. הוא היה תופר מנעלים, זה מה שהוא היה עושה. למעשה הוא הראשון שהיה כנראה סנדלר. זה מה שהוא היה, חנוך היה תופר מנעלים, על זה כתוב, והתהלך חנוך את האלוקים. כותב הרמה מפנו, אומר הרמה מפנו ב10 מאמרות, הוא היה תופר מנעלים שהמונע אותם מרגליו את פושעים נמנע במסכת פסחים, מכלל המנודים לשמיים, והיה חנוך באמונתו מכוון בהם לקשור העולמות התחתונים שיהיו תיקונים לרגלי שכינה, דכתיב במה יפוף עמייך בנעלים שהם חוצצים בינה ובין דומן האדמה אשר הררה השם בסיבת החטא. זה היה גדולתו של חנוך.
הוא עשה נעליים, כי נעליים זה דבר נצרך מאוד, מאחר וכאמור בדברי חז"ל, האדמה נתקללה, ולכן מאז שנתקללה האדמה, מצווה האדם לנעול נעליים לרגליו. לאור הדברים האלה, כותב הספר פלח הרימון, איך? עם גרביים אתה אומר? גרביים, גרביים זה גם סוג של חציצה, ותקנו לנו חציצה שתהיה חציצה אמיתית, שאתה באמת מנתק את עצמך מהאדמה. כותב הספר פלח הרימון, שכל מקום שקדושה מצויה בארץ, אין צריכים לדורסה בנעליים, כי עניין הנעליים הוא להפריד בין הקליפה, וכאשר יש לפעמים מקום קודש שאין קליפה מצויה, אין צריכים לפירוט זה. ומטעם זה הרי נאמר למשה רבינו, של נעליך מעל רגליך, כי המקום אשר אתה עומד עליו אדמת קודש הוא, ואין קליפה מצויה, ולכן אתה צריך להסיר את הנעליים. אומר הפלח הרימון, והנה אפשר שגם בני יעקב שבטי קה היו יחפי סנדל. אתה יודע למה? משום שמיטתו של יעקב אבינו הייתה כולה שלמה וקדושה, ולא היה שום קליפה בימיהם, ולא היו צריכים ללך במנעלים להפריד בין הקליפה. הרי אדם הראשון חטא, ובחטאו נתקללה האדמה, בחטאו האדמה נהייתה טמאה. אבל אחרי שאדם הראשון חטא, הרי אנחנו יודעים שנשלחו שלושת האבות הקדושים, כך כתוב בזוהר הקדוש, ששלושת האבות באו בכדי לתקן את חטאו של האדם הראשון. אברהם אבינו תיקן חלק מהחטא, אבל הוא לא תיקן את כל החטא. מאיפה אנחנו יודעים שהוא לא תיקן את כל החטא? שאלו מזרעו של אברהם אבינו יצא פסולת, יצא ישמעאל. אחר כך הגיע יצחק אבינו, גם יצחק אבינו לא תיקן את כל החטא. מאיפה אנחנו יודעים שהוא לא תיקן את כל החטא? כי הלו גם מזרעו של יצחק יצא פסולת. הפסולת הייתה עשיו. אבל כשהגיע יעקב אבינו, יעקב אבינו כלשונם של חז"ל, הייתה מיטתו שלמה. ואם הייתה מיטתו שלמה ואין פסולת, אז כבר נתכפר חטא אדם הראשון, ושוב האדמה אינה מקוללת. ואם האדמה לא מקוללת, לא צריכים ללכת עם נעליים, בדיוק כמו שמשה רבינו לא הלך עם נעליים כאשר הוא הגיע אל מקום הסנה, של נעליך מעל רגליך. מוריי ורבותיי, כותב הפלח הרימון, וזו הסיבה שהשבטים כעת עד מכירת יוסף, השבטים לא הלכו עם נעליים. מוריי ורבותיי, אומר הפלח הרימון, אבל כשהכירו ודימו בעיניהם שיוסף איהו משיעורי הקליפות של האדם הראשון חס ושלום, מעתה ראו שהם צריכים ללך במנעלים להפריד בין הקליפה שכוחה מגעת לארץ. הרי אם יוסף נמכר, פירושו של דבר שהאחים בעצם אומרים שיוסף הוא לא חלק מהמשפחה. אם הוא לא חלק מהמשפחה, בדיוק כמו שישמעאל היה הפסולת של אברהם אבינו, בדיוק כמו שעשיו היה הפסולת של יצחק אבינו, יש גם פסולת אצל יעקב אבינו. מי זה הפסולת? הפסולת זה יוסף. ואם יוסף הוא הפסולת, אז הם מכרו את יוסף, ובכסף שהם קיבלו תמורתו, הם קנו נעליים. למה הם קנו נעליים? אומר הפלח הרימון, בגלל שיוסף הוא זה שעכשיו מוכיח שהנה גם במיטתו של יעקב אבינו עדיין ישנה פסולת, ואם עדיין ישנה פסולת, הרי שיש ללכת עם נעליים, לכן הם קנו נעליים כעת. מוריי ורבותיי, כותב לנו הארי הקדוש בספר ליקוטי תורה, כותב הארי הקדוש בקצרה, דע כי חשבו אחי יוסף שהוא שיראי מהקליפה שנפרדה מאברהם ויצחק, בצאת מהם ישמעאל ועשיו, ועדיין לא נתהרו. לכן האחים שנאו את יוסף, בגלל שהם אחזו שיוסף הוא באמת לא חלק מהמשך השושלת של יעקב אבינו, הוא פסולת שיצא מיעקב אבינו. כך כותב הארי הקדוש. המלבים כותב עוד קצת, עוד טיפה עומק, עוד טיפה נופך בעניין הזה. כותב המלבים, אתה יודע למה האחים שנאו כל כך את יוסף? לא רק משום שהם אחזו שהוא הפסולת. אתה יודע למה הם שנאו את יוסף? כותב המלבים, הם שנאו את יוסף משום שהם אחזו שיוסף אומר ליעקב אבינו, יוסף גורר את יעקב אבינו לחשוב שהם הפסולת, שהוא היחיד שימשיך את השושלת של עם ישראל, ואילו הם, כל היתר, כל 11 האחים הנוספים, הם פסולת. וכל השושלת של עם ישראל תמשיך רק דרך יוסף, והם יידחו כדרך שנדחו ישמעאל ועשיו. כך כותב לנו המלבים. מוריי ורבותיי, אם כך, אנחנו יכולים להתחבר למה שכותב הבן של הבני סוסחו.
הבן של הבני סוסחור, רבי דוד מדינוב, יש לו ספר שנקרא צמח דוד, ובספר צמח דוד כותב הצמח דוד כך: לכן מיד אחרי שהם זרקו את יוסף לבור וישבו לאכול לחם. למה הם ישבו לאכול לחם? התשובה היא כי אכילה, אתה יודע מה זה אכילה? אכילה גם במובן הפשוט אבל גם ברובד הרבה הרבה יותר עמוק ופנימי, אכילה זה הפרדה של אוכל מפסולת. הלא ברגע שבן אדם אוכל ומכניס מזון לתוך הגוף שלו, בגוף יש מערכת אוטומטית שמפרידה את המזון הזה שנכנס, האוכל הולך למש למערכות של הגוף שצריכות מזון, והפסולת מופרש על ידי הגוף החוצה. זה ברובד הפשוט, אבל יש גם רובד הרבה יותר עמוק, ובדברי חכמנו זיכרונם לברכה בעלי הסוד, אז כתוב שהאכילה זה הפרדה של ניצוצות, זה הפרדת הניצוצות. כותב הספר צמח דוד, והנה דרך הצדיקים שעל ידי אכילתם בקדושה, כשהם מבררים ניצוצות הקדושה מהמאכל, כן התרחב שכלם ודעתם לידע האמת להבחין בין טוב לרע, בין אמת לשקר. על כן שבטי קה, לפי שהיו מסופקים, על כן ישבו לאכול לחם. אולי יאיר השם יתברך עיניהם לראות האמת. וזהו, ויסעו עיניהם, ויסעו עיניהם, ויסעו עיניהם זה לא ראייה פשוטה. ויסעו עיניהם זה ראייה של סוג של רוח הקודש. ויראו, והנה אורחת ישמעאלים באה. הם ראו אורחת ישמעאלים, והם ראו אורחת מדיינים. שאלנו מה כל כך חשוב לתורה לומר לנו ישמעאלים ומדיינים. הרי על סוחרים אנחנו לא יודעים מי הם היו. נו, אז יכתבו על כולם שאנחנו לא יודעים מי הם היו. למה כל כך חשוב לתורה להדגיש שהיו פה ישמעאלים ומדיינים? אומרים האחים, אנחנו רוצים לדעת האם יוסף הוא פסולת שיצא מיעקב אבינו. בוא ניסה את העיניים שלנו, נגביה את העיניים שלנו, ונראה מה אנחנו רואים. הם נשאו את העיניים וראו ישמעאלים, זה הפסולת של אברהם אבינו. ראו מדיינים, מה זה מדיינים? זה מבני כתורה. גם זה מהפסולת של אברהם אבינו. אז הם ראו עוד פעם פסולת ועוד פעם פסולת, ואז הם הבינו שכמו שישמעאל הוא פסולת מאברהם, כך הוא, דהיינו יוסף, פסולת מיעקב. ולכך נזדמן להם גם כן אנשים מדיינים, שגם הם פסולת מאברהם מבני כתורה, כמו ישמעאל, על כן התחזק אצל המחשבה הזאת. מוריי ורבותיי, אומר לנו הספר פלח הרימון, שזוהי הסיבה שהם קנו נעליים בתמורה ליוסף, כי על ידי המחירה של יוסף, על ידי כך שהם דנו את יוסף, הם הגיעו למסקנה שיש פה פסולת, יש פה פסולת, הפסולת היא יוסף. לא הם הפסולת, לא כפי שהם חשדו שיוסף מנסה לגרום לאבא שלהם, זה הסיבה שהם מכרו אותו. הם אמרו עד שאנחנו נחכה שיוסף יגרום ליעקב אבינו לחשוב שאנחנו הפסולת, בוא ניקח את הפסולת שזה יוסף ונמכור אותו, נוציא אותו מהמשפחה, ושוב לא יהיה לנו את החשש הזה. מוריי ורבותיי, איך? איך? מה הבעיה? מה זה שיבה? מאיפה הגעת לשיבה? רק יוסף. לא רק יוסף. הם החזו שיוסף מנסה להפוך את כולם לפסולת, שהם כולם הפסולת, אבל מה הבעיה לומר ככה? גם אצל בני כתורה, אתה מוצא כמה היו בני כתורה? 6? ומלבד זה היה גם ישמעאל, אתה מוצא שם 7 שהם היו פסולת מאברהם אבינו. איך? נו, מה זה משנה? לא הבנתי. נו, זה האמא, אבל היה אבא שם, היה אברהם אבינו. נו, אז מה? אז זה לא משנה המספר, אתה רואה שיש פסולת. מוריי ורבותיי, זה מה שמלמדים אותנו חכמינו זיכרונם לברכה. זה על מחרם בכסף צדיק ואביון בעבור נעליים. הם מכרו אותו בעבור נעליים כי הנעליים באות לסמל את זה שעדיין יש חטא של אדם הראשון. עדיין יש כאן פסולת, עדיין יש כאן משהו שלא תוקן. מוריי ורבותיי, תסתכלו בחוברת, בחוברת יש עוד אריכות לשון בעניין הזה על יוסף והקשר שלו לנעליים, אבל אני מדלג לסוף העניין רק בשביל לסגור את הדברים שבהם פתחנו. מוריי ורבותיי, עד מתי ליווה החשש הזה? עד מתי ליווה החשש שמישהו פה מבניו של יעקב אבינו יתברר שהוא פסולת, שעדיין לא תוקן במלואו חטאו של אדם הראשון? עד מתי ליווה אותם החשש הזה? אתה יודע עד מתי הוא ליווה אותם? התשובה היא הוא ליווה אותם עד לסוף של הסוף ממש. מאיפה אני יודע? משום שגם ברגעים האחרונים של חייו של יעקב אבינו, אתה עדיין מוצא שהיה חשש כזה. ואיפה אתה מוצא את זה? אומרת הגמרא במסכת פסחים בדף נ"ו, אמר רבי שמעון בן לקיש,
ויקרא יעקב אל בניו ויאמר אספו ואגיד לכם את אשר יקרא אתכם באחרית הימים. ביקש יעקב לגלות לבניו קץ הימין, ונסתלקה ממנו שכינה. אמר, שמא חס ושלום יש במיטתי פסול, כאברהם שיצא ממנו ישמעאל, ואבי יצחק שיצא ממנו עשיו. זאת אומרת שיעקב אבינו ממש בסמוך לפטירתו, כשנסתלקה ממנו שכינה והוא לא יכול לגלות לבנים שלו את הקץ, יעקב אבינו עדיין חשש שאולי יש בו פסולת, כמו אצל אברהם, כמו אצל יצחק. מוריי ורבותיי, אתה מוצא שהחשש הזה ליווה עד לסוף של הסוף ממש. מתי היה אפשר לנשום לרווחה ולדעת שאין במיטתו של יעקב אבינו שום פסולת? אתה יודע מתי? אומרת התורה הקדושה, כל אלה שבטי ישראל 12, וזאת אשר דיבר להם אביהם, ויברך אותם, איש אשר כברכתו ברך אותם, ויחל יעקב לצוות את בניו, ויאסוף רגליו אל המיטה, ויגבה ויאסף אל עמיו. ברגע שיעקב אבינו נתן ברכות לכל אחד מ-12 ילדיו, זה אומר שכל אחד מ-12 ילדיו הוא ממשיך את השושלת שלו. וברגע שהוא סיים לברך אותם, הוא אסף את הרגליים שלו אל המיטה, ויאסף אל עמה, ויעקב אבינו נסתלק מן העולם. מוריי ורבותיי, ברגע שיעקב אבינו ברך אותם ונפטר מן העולם, הוסר החשש. עכשיו כולם יודעים שהם ממשיכים את השושלת של יעקב אבינו. כותב הספר כל שמחה, שזה ספר מדברי תורתו של רבוני מפשיסחה, זכר צדיק וקדוש לברכה, כותב הספר כל שמחה, וזה מה שהאחים באים ואומרים ליוסף. אומרים האחים ליוסף, אנא סנה פשע אחיך וחטאתם. מה זה אנא סנה פשע אחיך וחטאתם? דבר ראשון הם מגיעים ליוסף, דבר ראשון הם מתנצלים, ובן אדם כשהוא מתנצל ברגע הראשון, הוא לא אמור להגיד שום סיבה ושום תצדקי ושום תירוץ, הוא צריך להתנצל מעומק הלב. אז דבר ראשון הם אומרים, אנא סנה פשע אחיך וחטאתם כי ראה גמלוך. ואתה, עכשיו אחרי שהתנצלנו התנצלות כנה, אנחנו רוצים להסביר מה היה פה. ואתה סנה לפשע עבדי אלוקי אביך. אומר הספר כל שמחה, אתה יודע למה הם משנים וכעת הם קוראים לעצמם עבדי אלוקי אביך? הם באים להסביר ליוסף מה היה השנאה והמחלוקת והפירוט במשך כל השנים. אנחנו רצינו להיות עבדי אלוקי אביך, אנחנו לא רצינו להיפלט מתוך המשפחה, לא רצינו להיפלט מהשרשרת של כלל ישראל, רצינו להישאר עבדי אלוקי אביך. אומרת התורה הקדושה, ויבק יוסף בדברם אליו. אומר הספר כל שמחה, אתה יודע למה יוסף בכה? כי גם יוסף, ככה חשב, גם יוסף ככה סבר, גם יוסף היה בליבו כל הזמן החשש הזה, אולי מישהו יתברר שהוא פסולת של יעקב אבינו, והוא לא ימשיך את השושלת של עם ישראל. גם יוסף עכשיו, כאשר יעקב אבינו ברך את כולם, כולל כולם, גם ליוסף הוא קל, גם יוסף חשש מזה, ולכן ויב כי יוסף בדברם אליו. מוריי ורבותיי, עד כאן מה שכותב הספר כל שמחה. חשבתי, על פי זה אולי אפשר לומר שזה מה שכתוב בתורה, כה תאמרו ליוסף, ויצבו אל יוסף לאמור, אביך ציווה לפני מותו לאמור. נשאלת השאלה, אביו ציווה לפני מותו? יעקב אבינו ציווה דבר כזה? הוא לא, לא ציווה שום דבר כזה. אומרים חז"ל, נכון, הוא לא ציווה, רק השבטים, בגדול השלום, שהשבטים בדו את זה מליבם. שואלים המפרשים, אבל מה זה יעזור להם לבדות את זה מליבם? הרי כשואל הערוך לנר, הרי יעקב אבינו בכלל לא ידע על המחירה. שואל החתם סופר, יוסף היה צריך לחשוב שאם יעקב רצה לצוות, היה אמור לצוות אותו. שואל הנציב בעמק דבר, יוסף היה יכול להגיד להם, לא הבנתי, אבא שלי אף פעם לא אמר את זה, כי אני הייתי איתו בסמוך לפטירתו, ואם הוא היה אומר, אני הייתי רואה שהוא אומר, או הייתי שומע שהוא אומר. אז איך הם יכולים לומר, אביך ציווה לפני מותו, למור, כה תאמרו ליוסף, אנסן הפשע אחיך וחטאתם. מוריי ורבותיי, מה עשה יעקב אבינו לפני מותו? יעקב אבינו ברך את הבנים שלו. איך קוראת לזה התורה הקדושה? ויחל יעקב לצוות את בניו, ויאסוף רגליו אל המיטה. אביך ציווה לפני מותו! מה זה ציווה לפני מותו? אביך בירך לפני מותו. את מי הוא בירך? הוא בירך את כולם. ועל ידי זה שיעקב אבינו בירך את כולם, אז בעצם מוסר החשש. הוסר החשש, מה שליווה אותנו כל החיים וגרם לשנאה ולפירוד ולמחלוקת הזאת,
זה רק מהחשש הזה שמישהו לא יקבל את ברכתו של יעקב אבינו ולא ימשיך את השושלת של עם ישראל. אבל אביך ציווה לפני מותו, ומאחר והוא ציווה לפני מותו, בזה מונח, אנא סנה פשע אחיך וחטאתם כי ראה גמלוך, בזה מונח שהשנאה והפירוד והמחלוקת עכשיו יכולים להיעלם מן העולם, ויכול לחזור לשרור השלום והשלווה והאחווה בין האחים כולם. יעזרנו הקדוש ברוך הוא שבעזרת השם נזכה להתחזק בעניין הזה של אהבת ישראל, ובכך בעזרת השם לתקן את השורש הזה של חטא שנאת חינם שהוא במכירת יוסף, ועל ידי כך נזכה במהרה לגאולה השלמה שתבוא במהרה בימינו, אמן ואמן.